אנחנו נמצאים בקמפוס החדש של תל חי, וכל הצד הזה של הקמפוס יוצר חצר משולשת, שבהמשך בנקודה הזו על יד המנוף הירוק תיבנה ספרייה, מתחתיה אמפיתיאטרון, ומעבר להם עוד כיכר משולשת, שבעצם בעתיד תכפיל את הקמפוס ותכלול את כל בנייני המדעים ובניינים נוספים, כך שהפיתוח של הקמפוס קבוע בתוכנית אב לשנים ארוכות קדימה. The new East Campus is a realization of a vision of offering excellent academic programs in state-of-the-art facilities. The buildings incorporate the uniqueness of the Galilee landscapes with the needs of the students and the faculty, making the still-growing East Campus a significant contribution to the college and to the entire area. השאיפה הייתה, אני מקווה שהצלחנו בזה, ליצור סביבה שהיא מרחיבה את הדעת, שנעים להיות בה, והיא נותנת בעצם, ממלאה את המצברים של הסטודנטים כשהם יוצאים מחוץ לכיתות. אתה רואה שזה בניין שוקק והומה אדם, ואני חושב שאנחנו גאים ויש סיפוק עצום בהרגשה שאנחנו תרמנו משהו להשגת המקום הזה. Architect Chaim Kehat has become personally involved in the growth of the college, taking great pride in being part of this crucial endeavor in this region. אני בא היום ואני בא הרבה, ואני מוכרח להגיד שזה אושר. אני רואה שמשתמשים, אתה חושב על משהו, כולנו חושבים על דברים, ושאתה רואה שהם באמת מביאים תועלת ושמשתמשים בהם, זה סיפור קרב.